בתחנת רחובות מזה מספר חודשים מתנהלת חקירה סמויה בגין חשד לסחר בסמים. מדובר במספר חשודים, תושבים זרים, תושבים אוקראינים המתגוררים במרכז הארץ. מדובר בפרשייה בהיקף גדול אשר מבצעת את הפסת הסם בכל רחבי הארץ. היום תחנת רחובות בשטאפ כוחות נוספים, כוחות יסם, שוטרי מגע וכוחות התחנה, בוצעו מעצרים כנגד החשודים. בינתיים אנחנו נתקדם לכיוון הכתובת, נהיה במעטפת. ברגע שהוא יתחיל תנועה, הם יעשו מהלך אחד ואנחנו נתפוס אותו. את הכובע, אני יורד למטה. הנה, הוא פתח דלת של... רגע. קיבל שקית. הנה, עוד מזדה הגיע. זרק לו שקית, הנה. נהג במזדה. זרק שקית. וואי. הנה, מזדה 2. יש עוד מזדה שהגיע, לא ראיתי איפה חנתה. עוד בחור. עם המזדה הלבנה. הנה, זה גם קיבל שקית. עוד רכב מגיע. נראה, אם הוא קשור. זה מזדה. מזדה גם. קשור. אין בעיה. ההונדה ברוורס יוצאת, יש מזדה לבן. יש מזדה שתי חורים, חולצה שחורה יצא. הנה, הוא לקח שקית שחורה ממנו ועלה למזדה 2. לכולם, שלנו כרגע נמצא בכתובת. כרגע יושבים עליו, אנחנו ממתינים שהוא יצא, אנחנו מתבייתים על הקליינטים, כמו שתדרכנו, מבצעים מעצר, ארבעה רכבים ממשיכים על האובייקט, עד שאנחנו נכנסים איתו גם למעצר. הצוות של אופק תופס. What is this? שלום. 39. 3, 4, 5, 41, 1, 2, 3. אני שיתו לא מניח, קיבלתי. אני. סף. 3 תקיות. רגע, שיסתכל. יש את הבוא עם שתי שיטה, שאתה תבידו. ראשון. אני שקית חולה עם חומר חשוד כסם. יש פה סטפה של מזומן. יש פה עוד סטפה של מזומן. חומר חשוד כסם מסוג קנאביס. אני אתה יכול להסתכל פה. נעזיק חצי לכם. יש משהו? כן, צלצנת שבתוכה ג'וינטים של חומר חשוד כסם. יש מספר ג'וינטים, כרגע גם נתפס כמוצג. יש לנו בעצם פה כמויות גדולות של נייר גלגול. על הנייר גלגול יש לנו בעצם את הסמל של הקבוצת טלגרם. וכאשר אנחנו סורקים, אנחנו בעצם מגיעים לקבוצת טלגרם. פה מצטים עם הלוגו. נתפס חומר חשוב כיסם. 1, 2, כמעט מלאים. חומר חשוב כיסם. כרגע כל זה נתפס כמוצג. בסיום החקירה יובאו לדיון בהארכת מעצרם.